אני עושה וידאו, מה קרה ליד? אם זה היה צריך זה היה לראות במקום. וואו. לא, זה כבר היה לי. רגע, אני עושה מתקפה ממשחק אחד. אוי, מה, זה דק עשית. זורק לי פה את האצבעות. אבל יש שם מפריטה, היא לא מצלמת. זהו, זה מספיק כבר עושה. שכבר אין לך מה לרצות בראש שלי. וואי, זה חול, עשיתי פה חול. וואו, ממש. יאללה, עכשיו בואו נשפוך את זה. אף אחד יודע מה ככה זה מרסתי. כמה מרץ. יאללה, עכשיו צבי שופכת שלו, ומעיין שופכת את שלה. הנה, זה יגיד אולי. הוא כבר אמר. למה צריך? מה? יש קטע, וכולי, ואולי. מה זה הקטע הזה? קטע שאתה יודע בעצמך? רק את זה. לחוליית? בוא נראה מתי עולה המק. עכשיו זה מתחיל. יופי, ועכשיו מעיין. וואו, איזה יופי. זה ככל שזה יותר דק, זה יותר טוב. וואו, איזה כיף. לא, זה לא דק מדי. הנה, בוא נראה. וואו, איזה כיף. איזה רעיון זה נוספי. אבל לי כבר יש ממלך. עכשיו, מעיין תשימי 2 כפות קקאו, אתה תשימי קקאו. אני אוכלת שתי כל כפות כך. חג. וואי, סגרתי את השידור. 2. ועכשיו שמים סוכר. את הכל? הכנת גם לחני? תה? לא, לא. לא, אני איפה הולכת הפפיס? לעשות. בקקאו. יש כאן קצת שנראה סומסים. כן, סומסים. לא. אחד, צריך נראה לי 6 לבדוק. 6 כפות סוכר. 2. יש עוד דבר קצת. תשפוך את כל התפושה. יש עוד כפות בבית, פיקושק. קח עוד כך. חצי מרגרינה. יותר, בגלל שזה כמות כפולה, אז נשים 3 כפות מרגרינה. תשרים בגז ועל גז פשוט באמת? מרחים את זה. כן. אז יאללה. וואו, איזה עיקה חומה. חושבים שאני לא נורא. לא. אבל זה אבקה חומה יצא לנו, תראו. עוד שנייה לא, זה יהיה כבר זה יצא. אדמה, אני לא אוכל את זה, זה סתם בחול. אחר מה כך אתה שנשים אומר? את זה, זה יצא בו. 3 כפות. אולי... עם סכין? לא נורא. כן. רגע, לא, בצלחת. אתה אוהב מרגרינה? לבד? לא, זה מרגרינה, זה לא... זה לא חמה, זה מרגרינה. אני יודע. אתה אוהב מרגרינה? כן. אז
יודע שזה מאוד אתה אוהב מרגרינה? איפה טעמת? עכשיו אתה אוהב? אבל זה סליחה. לא נורא. יאללה, בוא נמשיך לשחזר את כל מה שעשינו. זוכרים שעשינו את הנבחרת, את המדליה? כן? שעשינו מלא משימות ואז התקבלנו לנבחרת? שמעתם את המדליה? כן. ומי זה הנבחרת, אתם זוכרים? החסידים של הרבי. נכון, מי זה המלך שלנו? הרבי והשם. יאללה, מה? הרבי והשם. שם בטוח. אולי. עכשיו תתחיל לרצק. תתחיל למוח את אז זה מים חמים? לא, עם הידיים, עם הידיים. למוח את המרגרינה, ככה. ידיים נקיות? הידיים שלכם נקיות? שלחתם ידיים? לא שלך? לא, אבל נקיות. שרן, כמות גדולה. וואה. טוב, אז את הנבחרת אתם זוכרים. מה עשינו בנבחרת? זוכרים את הפנטומימה? כן. כן, שעשיתם ואת הניגון. וואי, בוא נמח את זה. וזוכרים את המשחק עם התמונות של הנבי? שמעתם את התמונות שהבאתי לך? כן. יאללה, אתם מסתכלים עליהם מדי פעם? כן. אני זוכר שגם הרבי מסתכל עליכם? כן. לא כמו התמונות שלנו, נכון? תמונות הרגילות. זה טעים? מאוד. זה טעים. הרטוב זה בטעם של כדור שוקולד. בטח. כמעט כמובן. עכשיו יש פה בולמן. ממש סוחר. כי עכשיו תביאו צלחות חד פעמיות ותכינו כדורים. לי אתה מוכן להביא? או יש כאן מרגרינה שעדיין לא... יש לנו מתכון אחר. כן? מה? ששמים על הגז צריך... אנחנו עכשיו באמצע להכין כדורי חני. חמודה. כן, ככה אנחנו נסגור. כדורי חני. נרשום אתם מכינים מתכון. הרבה כדורי שוקולד? לא כדורי שוקולד, כדורי חני. מכינים הרבה. לא, אנחנו עושים נקניק מתוק וזה מאוד מוצלח, כולם אוהבים נקניק מתוק שלנו, כן. לא כדורי שוקולד? לא. אולי הם פשוט תהיינו להם... טוב, אז הבאתי סוכריות. אז נכין נקניקים קטנים כאלה, מה את אומרת? לא, שיהיו כדורים. כן, אז זה זה אני לסבלנות. בדרך כלל אתם לא מכינים כדורים. עכשיו יש לכם זמן. טעים אין? מי עוד זוכר מה עשינו בשעות משפחה? זוכרים את הבינגו? כן. של כשרות? עם ההכשרים? כן. אולי בסדר את העדשים. שכחתי. לא, במקום זה קיבלתם ג'לי היום, טוב? גם אתמול וגם היום. גם היה מבצע בחוץ שחיפשתם אוצר. נכון. שהם היו בנבחרת, שהם עשו משימות והם למדו שחב"דניקים זה הנבחרת. זה סוכר, איזה סוכר. ובזכות שהם קרובים לרבי, נכון, יש לכם סוכר, זה יהיה לכם טעים. תראו איזה כדור עגול ויפה. תיקחו חתיכה, תגלגלו בין הידיים ויצא לכם כדור. ככה תגלגלו. אני יודעת. אני אעשה כל זה. קצת פה. ואז תחלק אחד. אני רוצה כדור גדול. זו עבודה מאוד מלכלכת. שנייה, נחלק את זה שווה בשווה. כל השם במים. מה זה, כדור גדול? כן. אחר כך אנחנו... אבל היא טעימה, נכון צבי? הכדור הגדול הוא שלי, ושומרים את זה לשבת. אם תחליט ללכת לתחרות
מאסטר שף, אז אולי זה מה שתכין. אולי כדורי שוקולד. אם יהיה לי שם מנה של געגועים. געגועים לחני בת חב"ד. געגועים לכדורי חני. דרם, דרם! וואה, זה כדור, מעיין? כן! זה פשוט אני הר. עשיתי פעם אחת מנה קודם. אבל זה כזה כדור ענק, זה לא, זה אפשר, זה כמו רימון. זה? לא. זה רימון, זה כבר רימון? זה יותר. לא, זה קצת גדול מדי, לא? לא. אני רוצה כדור גדול, אני רוצה כדור ענק, אני רוצה כדור מקסים. אוקיי. הוא כבר מקסים. אבל רוצה יותר זה סופר כדור. כדור, כדור, סופר כדור. סופרמן! מה, סופרמן? אני לא אבא, אני סופרמן. סופרמן! סופרמן! מה סופרמן? סופרמן! אני רוצה לעשות סופר כדור. סופרמן כדור. מה זה סופרמן כדור? זה כדור שנראה כמו סופרמן. זה כמו שתקרא סופרמן ותעשי אותו לכדור. כשאני הייתי ילדה, אז היו עוגיות, והשם שלהם היה לא כדור שוקולד, היה תפוח אדמה. זה מזכיר לי את העוגיות האלה, ענקיות. זה בגודל תפוח אדמה. לא כדורים קטנים כאלה, כדורים כאלה, כמו של מעיין עשתה. כאלה? זה אפשר לעשות אף. עכשיו אני שופכת סוכריות. כן! ברסוף! אז זה יהיה עוד יותר דומה לתפוח אדמה. הנה עין. אוהו. אחד. עין. תראי מעיין. איזה כדור מצופה. וואו. ממש מיוחד. עכשיו תגדלו את כל הכדורים. הכדור